טוב, לילה טוב מאוד. אנחנו שוב איתכם עם עוד תוכנית שמחפשת את הטוב, המחבר והמשמח, גם בימים לא פשוטים האלה. כשהחדשות לא תמיד ככה הולכות בכיוון הזה, אנחנו נמשיך להעיר את הנקודות הטובות, נצרף אחת לשנייה, ונגיד תודה על מה שיש פה, ברוך השם, הלילה יהיה פה המנטליסט ואומן החושים, אסף סלומון, שיפלי בנו את קסמיו, וגם שירה אליצור שתקסים אותנו, תחזור אלינו עם פינת החדשנות והעיצוב, ועוד הרבה הרבה הפתעות. אבל, לפני הכל, אין לנו רגע דל, מה קורה שם בפוליטיקה, מה העניינים? החוק נפל, הכנסת צפויה להתפזר הלילה, כן, עוד רגע נדע, בחירות, הסכמות, עוד פעם בחירות, מה יהיה כל רגע, אפשר, אולי זה כבר נסגר, אולי עוד שנייה נדע. יכול להיות שככה, עד סיום התוכנית הזאת, העדכון הזה יהיה שונה לגמרי, אתה לא יודע מה קורה. קצב השינוי בעלילה משתווה רק לקצב ההכפלה של המוטציה הבריטית. אבל חייבים להתכונן. כי למי שהמועמדים האלה, כן, מי מהם שמחפש שיר לקמפיין שלו, והוא ממש בהתכוננות מלאה, הנה יש לנו המלצה, המלצת המערכת לשיר חביב לקמפיין. בבקשה. כולל ריקוד. היי מסייטים אלוהים. היי מסייטים אלוהים. מסייטי לילה יתר ללי. כן, מה שבטוח, תסריט כזה מותח, כן, טובי התסריטאים בהוליווד לא היו יכולים לכתוב בעצמם. אולי עכשיו אני מבין למה נטפליקס חוזרים לצלם בישראל, כן. אוקיי, פרסום ראשון. בטח כבר יש שני ושלישי. אחר הפוגת הקורונה הארוכה יתחילו כאן בצילומי הסדרה Hit and Run. פה בארצנו הקדושה, בעברית אני חושב שזה פגע וברח, אני מניח, שזה אולי מה שהיה אתמול בכנסת. ואולי זה לא כזה רעיון רע שנטפליקס פשוט התחברו לערוץ הכנסת. זה זול מבחינת הפקה, יש דמויות ססגוניות, יש יותר מזימות ותככים מאשר בקטר, יותר עריפת ראשי מבמשחקי הכס, ואתה לא מצליח לעקוב אחרי המהלכים כמו בגמבית המלכה. הנה בשורות טובות ממש. טיסה ראשונה מנתב"ג למרוקו, טיסת שלום ראשונה תצא למרוקו, זה באמת מרגש. רק אני מקווה שהנוחתים ברבת לא יעצו להיכנס מיד למלונית. יש עכשיו כזה עניין, כן? אירוח על חשבון המדינה שנחתת בה. האמת, זה לא כזה נורא. אם כבר להיות תקוע במלונית, אז באירוח מרוקאי מסורתי, עם קוסקוס פרנה, פשטידה, מעקודה, רג'ננה, חננה, ברנדנה, כל הדברים האלה. ואם אתם רוצים, חכו עד מוצאי פסח וגם תקבלו כאלה ספינג'ים ומופלטות מתחת לדלת. זה עובר? אני לא בטוח שזה עובר עם כל הדבש הזה, זה יכול להיות מעצור לה. כן, ויש מצב שהם לא ירצו פשוט לחזור בגלל כל זה. אבל אנחנו מחכים לכם כאן בכל מקרה. הנה בשורה טובה לתלמידי ישראל. בעקבות תקלה במשרד החינוך תוקנו 23,000 ציוני בגרות. כן, ציוני הבחינות שונו, יתוקנו, שר החינוך כבר הורה על הקמת ועדת בדיקה. אחת המסקנות תהיה בטח זה שמי שחישב את ציוני הבגרות יצטרך ללכת וללמוד שוב סטטיסטיקה ולעבור בחינה. השאלה היא, מי יבדוק להם את הבחינות? אולי התלמידים? למה לא? הם קיבלו הרגע ציונים ממש טובים בבגרויות. יפה, בעולמנו המטורף, כלום כבר לא יפתיע אותנו, וכל זאת תראו את זה. חיסון קורונה, שבאדם שקיבל אותו, הנסיין, קיבל גם מכת ברק, מיד אחרי החיסון, נפגע מברק, כן? אז החיסון מסתבר לא מגן מפני הכל, בטח לא ממזל נחס. מצד שני, מדווחים שהנסיין שקיבל את תמיסת הפלסבו, אחרי שיצא לרחוב, נחתה עליו לשלשת יונים. שזה כמו פגיעת ברק, רק בפלסבו. אולי הוא גם זכה בלוטו, אין לדעת. בריאות לכולם ורק דברים טובים. כן בחירות, לא בחירות, כן מוטציה, לא מוטציה, ככל שעוברים הימים בתקופה המטורפת הזו, שאנחנו חווים, מה שברור הוא שאנחנו חייבים להיות ערבים זה לזה. לדאוג איש לרעהו, כולנו באותה סירה, ומתברר שזה ממש פשוטו כמשמעו. כך גילו שוטרי הסיור הימי, יום אחרי יום, אחרי מבצע פעילות. תראו את זה. הפעילויות המדהימות שלהם גרמו לתוצאות טובות לארבעה אנשים שחולצו סמוך לאשדוד שהסירה התהפכה, ואתמול ליד חופי תל אביב הם חילצו אפילו טן שנסחף לים. נכון? ושלום לרב סמל בכיר אלברט ניקולייבסקי. שלום רב לך. מה שלומך? ברוך השם, אני פה ביבשה, אבל אתם עושים עבודה בימים האלה שהעגלים שוצפים, גם גולשים נסחפים. איך אתם מגיעים לכולם? גם לבעל חיים כמו טן? איך זה?
כל הפעילות שלנו מתבצעת באופן שגרתי, וגם אנחנו מגיבים לאירועים שמגיעים למוקד ומעוברים אלינו, ובהתאם לאירוע אנחנו מגיבים. תגיד, איך מזהים ספינה במצוקה? כי דווקא הספינה הזאת מול אשדוד, לדעתי אפילו לא היה להם אמצעים שככה התריעו על היותם במצוקה. דווקא במקרה הזה, באירוע הזה, החבר'ה התגלו ממש בנס. בנס, בספונטני. אנחנו היינו בסיור ימי שגרתי לאורך החוף מאשקלון לאשדוד, ושותף שלי לסיור, שוטר נוסף, זיהה משהו ממצבץ מעל המים בצבע לבן. אמרנו שזה משהו לא שגרתי, לא רואים את זה בגזרה הזאת. והלכנו לכיוון לבדוק מה זה יכול להיות. וכשהתקרבנו, זיהינו שזה סירה שהתהפכה, שהחרטום שלה בולט החוץ, וארבע אנשים מפוזרים סביבה. מה קרה להם בדיוק? יש ארבע חבר'ה, דייגים חובבנים כאלה, שזה התחביב שלהם, יצאו לים לדוג באחד השלבים, הם פשוט התהפכו, מצאו את עצמם בים, שכל הטלפונים ומכשירי קשר נרטבו, ולא היה להם איך להתקשר ולהזיק עזרה. מה שנקרא, היה להם ים מזל שעברתם שם בסביבה. איך הם הגיבו למראה ספינה שמגיעה? כמה זמן הם היו שם? הם היו באזור בין 10 ל-20 דקות במים. למרות שהמים בימים האלה כבר מתקררים, ואם הם היו נמצאים במים יותר זמן, כבר היו חוטפים איזה היפותרמיה, התקררות של הגוף, וזה כבר היה הופך להיות למצב יותר מסוכן. ברור, ברוך השם שעברתם. למזלם ולמזלנו, אנחנו זיהינו אותם בזמן. תגיד, איך הגעתם לטן? גם בעלי חיים אתם מצילים, איך מזהים טן ומה הוא עשה שם בכלל במים? האירוע של טן זה לא אירוע של הבסיס שלנו, זה אירוע של בסיס תל אביב. שיטור ימי תל אביב, ככה שאני לא יכול לספר לך על האירוע הזה. אוקיי, אנחנו מפרגנים גם לשיטור ימי תל אביב, אנחנו לא ניכנס לגזרות אחרות, אבל בימים האלה באמת הגלים היה משתנה, וככה יש ימים שהוא פתאום נראה רגוע, ויש ימים שפתאום גולשים נסחפים. איזושהי עצה למי שמוצא את עצמו במים בימים האלה, במצוקה? העצה הכי חשובה זה לפני שיוצאים, זה לעשות הסקיפר או משיט של כלי שיט, לעשות תדריך מסודר לכל החבר'ה, לכל הצוות, שכולם ידעו איפה נמצא ציוד בטיחות, וללבוש אותו ולהשתמש בו, ולשמור על אמצעי קשר זמינים, נגישים. זהו. יפה, טוב, תשמע. ליהנות, להמשיך ליהנות, רק בזהירות, לשמור על בטיחות של מפלגים, של אנשים. אמן, תמשיכו אתם לשמור עלינו, תשמרו על עצמכם שם בין הגלים. תודה רבה לרב פקד, נכון? זו הדרגה, לא שדרגתי, נכון? רב סמל בכיר, רסב, רב סמל בכיר, סליחה, מבחינתי אתה אלוף. אז תודה, אלברט ניקולייבסקי היקר, שמרו על עצמכם שם במים. תודה. להתראות. לילה טוב מאוד. מעניין אם הם שייכים לקולות הימאים או לא, שהם מצביעים אוטוטו אם זה יקרה. אנחנו לא יודעים, אנחנו במתח. אוקיי, אנחנו מיד נהיה פה עם אסף סולומון, ועוד עניין חשוב מאוד, וככה נוגע ללב. הנה. שלשום נרצחה באכזריות אסתר הורגן מהיישוב טל מנשה. אם לשישה, בת 52 בסך הכל, שרק יצאה לעשות קצת ספורט מחוץ לבית ביער היכן. רבים ככה חשבו עליה, רבים חיבקו את המשפחה, אנחנו כאן שולחים את תנחומנו וחיבוק למשפחה, השם מקום דמה של אסתר הורגן היקרה. אבל יוזמה מבורכת אחת קראה לנשים רבות לצאת מהבית, להזדהות ולרוץ, פשוט לצאת לג'וגינג, ולהראות שאנחנו כולנו עם אסתר. איתנו נמצאת כבר נעמה עמית. שלום נעמה. ערב טוב, גיל. לילה טוב, כן, אנחנו רוצים שהוא יהיה מאוד. בנסיבות האלה קצת קשה לנו להגיד את זה. אני מבין שבלעדייך זה לא היה קורה, העניין הזה של לצאת ולרוץ. אומנם זה לא התחיל ממך, אני יודע, בצנעתך, כך תגידי, בבקשה. לא, האמת שאני אספר שנייה את המקום שלי, בסדר? אני כאילו, אני פוסט-טראומטית, עברתי פיגוע ב-2007,
וכל פעם שקורה איזשהו פיגוע, אני פשוט חוטפת את זה כמו בום לפנים. זה קרה לי עם משפחת פוגל, אצל דפנה מאיר, עם אורי אנסבכר, פשוט אני מתכנסת כמו שבלול, ועזוב את זה שיש לי איזו טכניקה שאני פשוט שמה לעצמי איזשהו דדליין כדי לצאת מזה, אחרת זה לא ייגמר, אבל אני פשוט מפעילה את עצמי באיזושהי פעילות כלשהי, שתגרום לי לצאת מזה כמה שיותר מהר, כי אני צריכה להיות אימא, אני צריכה לתפקד, וזה ממש ממש מוקשה לי על החיים. אבל אנחנו יודעים שאת עושה את זה לא בשביל עצמך, כמו שאת מתארת. את קראת וראית שהיישוב עצמו, שמנסים ככה מהמועצה לצאת ביוזמה הזאת, הם לא כל כך הצליחו, ואת לוחמת רשת חרוצה ורצינית, לקחת את זה על עצמך, ובזכותך רבים נאספו, ופשוט יצאו לרוץ. נכון, אז קודם כל אני לא אקח את הקרדיט, כי לא נעים לי לקחת את הקרדיט, אבל באמת ראיתי את הפרסום ברשת, וישר יש לי קהילה של מעל 10,000 עוקבים באינסטגרם, ועוד 1,000 רבים בפייסבוק, ופשוט התחלתי להריץ את זה, בזה התעסקתי, הייתי בדיכאון על השפה, ופשוט התחלתי להפיץ את זה איך שאני יכולה, וביקשתי ממש מהעוקבות להתחיל לשתף את זה, ובאמת התחילו לשתף את זה בטירוף, וכבר בערב התחלתי לקבל מלא מלא סרטונים, והיום בבוקר כשנכנסתי להשטג של רצות לזכרה, הייתי בשוק לגלות שפשוט נשים מכל הארץ, לא משנה אם זה התנחלויות, מתל אביב, אלקנה, רמת גן, אנחנו שבע. קיבלנו פה למערכת, אני יכול להגיד לך שקיבלנו מחספין, מאלת, ממצפה רמון, רבות שלחו תמונות שלהן רצות, חלק מהן ראינו כבר, אי אפשר להראות את הכל כמובן, אבל ספרי לנו ככה, איך את מחליטה באותו רגע שאת רואה את זה שצריך פה את העזרה שלך? מאיפה גם הכוח? לא יודעת, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת. אני כבר יומיים, סליחה שאני בוכה, אבל זה מה שקורה לי כבר יומיים. זה מה שקורה אגב לפוסט-טראומטים, כשהם חוטפים איזשהו הלם. כי זה מחזיר אותנו בעצם אחורה למה שאנחנו עברנו. ברור. והדרך שלי לתת מזה, זה כל פעם כשקורה משהו כזה, זה לנתב את זה פשוט לנתינה ולעשייה טובה, ולמשהו שפשוט יגרום לאיזושהי אחדות בעם שלנו. נעמה, אני לא דמיינתי לעצמי שזה יגיע לממדים האלה, כן? אבל נרשמו כמה מאות טובות, נכון? זה אולי אפילו הגיע לאלפים. אלפים, לדעתי אלפים נשים רצו ביממה, כאילו אתמול וגם הבוקר, שלחו לי תמונות באינסטגרם ותיגעו אותי, ו זה פשוט קטע היסטרי, באמת אין לי איך להסביר את זה. נעמה יקרה שלנו, אנחנו בוכים איתך, תשמעי, קודם כל הדברים שאת נאלצת לעבור, ועל הכוח הרב שיש לך וההתגייסות, שזה לא פעם ראשונה שאת עושה את זה. אני שולח לך מפה חיבוק, אני מבין קצת בפוסט-טראומה, כי אשתי היקרה רוני מתעסקת בתחום הזה, ואנחנו מחבקים אותך, ואנחנו גם נקדיש בעתיד, בעזרת השם, תוכנית גם לעניינים האלה, ובשביל כל מי שזקוק, תמשיכי להיות חזקה, כי אנחנו צריכים כוח מהיר ומיוחד כמוך, ונעים, נעמה, יקרה. תודה. וזה בסדר לבכות, אנחנו כולנו פה בוכים עם המשפחה, זה קורע את הלב, באמת, משפחת אני רק רוצה להגיד באמת שתדעו לכם שבכל מצב מחורבן בחיים, נתינה, זה הכוח הכי מרפא שיש בעולם, באמת. אז אם מישהו שומע את זה או נמצא במקום הזה, אני ממש ממליצה בחום. אני בטוח ששומעים אותך, ואני בטוח שאנחנו עוד נשמע עלייך, ובעזרת השם גם ניפגש אולי פה באולפן, נקדיש תוכנית לדברים האלה, ותמשיכי לעשות ולתת, ושלא תיפול רוחך. תודה רבה לך, גיל. חיבוק חזק מאיתנו, שיהיה לך לילה טוב מאוד ככל שאפשר, ואנחנו גם שולחים למשפחת אורגן היקרה, יש שם 6 ילדים, גם אחת הילדות שהייתה צריכה ממש להתחתן, ואחד שעבר בר מצווה לא מזמן. אנחנו איתכם, זוכרים את אסתר, שולחים לכם חיבוק, ותהיו חזקים, תהיו חזקים. תדעו שאנשים כבר יוצאים לרוץ, ואנשים כבר איתכם חושבים עליכם, ובעזרת השם יהיה טוב. צריך לשמור על התקווה, חיבוק מאיתנו, שתהיה בשורות שמחות. כן, תשמע, אין, אסף סלומון היקר, אין הרבה קסמים, כן, שיכולים להעביר תחושות כאלה, או להעביר עניינים כאלה, אבל בטח יש איזושהי נחמה, ככה, בלפגוש מישהו כמוך, שהוא לא הרבה שנים בתחום, 15 ככה שנה, בתחום המנטל, אוקיי? אפשר לגרום לאנשים לשמחה. כן,
בוודאי. א', אני לוקח את זה גם תמיד לכיוון, אתה יודע, אני... עכשיו זו תקופה קצת מאתגרת, כל הקורונה, אבל לפני הקורונה הייתי גם הולך לבתי חולים, אתה יודע, בדרך כלל תחום של סרטן, ילדים, וקצת אתה מראה לאיזשהו ילד שחולה, אפילו את הדבר הכי קטן בקלפים, הדבר הכי פשוט, ואתה מעלה לו חיוך, זה שווה כל דבר. זה קטן, קסם בקלפים. אתה ניחשת תוצאות של אירוויזיון בחירות, הנה, אוטוטו, אולי אני צריך לזקק לשירותיך. נכון. שלוש פעמים? שלוש פעמים, בשידור חי. איך עושים את זה בחייך, נו? אתה יודע, נכנסים, מנסים להיכנס גם לראש של הפוליטיקאים. יכול להיות שאתה הצבעת לפי מה שאני חזיתי. אתה מבין, בשבילו... זה הפוך על הפוך בכלל, אתה מכוון את האנשים. בואי נעשה משהו, אתה יודע. בוא, יאללה, בוא. אני אוהב את ההתקלות. בוא, קדימה. אתה יודע מה, תחשוב על איזשהו שם. שם של... אם הייתי אומר, החברה הראשונה שלך, אתה יודע, תגיד, אולי בדקת, לא יודע, אולי כתוב ויקיפדיה, אולי זה. בוא ניקח מישהו שהשפיע עליך. גננת. גננת, אוקיי. שם של גננת, יש לי שם של גננת. יש לך את השם בראש? כן. עכשיו, לא גילית לי, לא דיברנו, אתה יודע, תמיד שאנשים רואים את זה, הוא בטח אמר לו, הוא בטח זה. נכון, נכון. תחשוב על השם, תחשוב על השם שלה, בסדר? כן. תחשוב על מספר האותיות שיש בשם, אל תגיד לי כלום, אל תגיד לי. אוקיי. אני קיבלתי שלוש. יפה, טוב, יש הרבה שמות עם שלוש. אתה צודק. אתה יכול להגיד רגע את כל האלף בית, אלף בית, גימל, דלן. אלף בית, גימל, למדמם, נון, סמך, עין, פי, צד, עיקוף, רי, שין, טף. יפה, עשית את זה דבר ראשון טוב, אז שפו. ראית? שפו. תגיד את זה עוד פעם, תגיד את זה עוד פעם לאף. אלף. אתה לא אומר סטופ? לא. בית ג' ד' ה' ו' ז' ח' ת' י' כ' למדמם, נון, סמך, עין, פי, צד, עיקוף. מה בא אחרי? רי, שין. אני כתבתי כאן משהו. כן. בסדר? תסתכל אתה על המצלמה. כן. אתה יכול בבקשה להגיד לכולם על איזה שם אתה חושב? השם שאני חושב עליו הוא תמר. אה, די, נו, אתה היית איתי בגן, אני לא מאמין לזה. אז עשינו לך הפתעה, גיל, עשינו לך הפתעה, ותמר, בואי תיכנסי. לא, תמר, איפה? חבל, הייתי שמח לפגוש אותה. יפה, תשמע, אתה לא תגלה לי איך עושים את זה, בטח. נכון. אני אעשה לראות, כאילו, אולי זה הבלוק, אבל כל הכבוד, בלוק במקרה הזה לא היה לך, זה עבר חופשי. שמע, מונדיאל, תוצאות, גם אפשר לזהות, נכון? אפשר הכל, אפשר גם לנסות להשפיע על אנשים, אפשר לנסות להשפיע על תוצאות. ישראל, תגיע, תגיע. אתה יודע, זה נגיד ככה אחרי השידור, לא נעים. אוקיי, אני מבין אותך. בחירות גם, זה לא עכשיו, אנחנו לא יודעים, יהיה, לא רק, לא ברור, אוקיי? אז מה עוד? תן לנו עוד איזה משהו נחמד. יאללה, בוא ננסה משהו. יש לך פלאפון איתך? כן. תפתח אותו. תיכנס למחשבון, שגם הצופים בבית ייכנסו למחשבון. יאללה, הצופים, בואו, תפעילו קצת את האצבעות לפני שתצטרכו לרוץ לקלפי. בסדר, תעשו את זה איתי, שתראו שהכל בסדר. רגע, המחשבון, יש מחשבון. תקשיב, אני רוצה שתקיש, תגיד לנו שבע ספרות, או שאתה מקיש משהו מהעמודה, או שאתה פשוט הופך את המחשבון ומקיש ככה מה שיוצא. סתם מקיש. מה שבא לך. לא להגיד. לא, אחרי זה אתה תגיד. שוב, עוד דברים שכולנו נראה, או שאתה פשוט הופך את המחשבון. אני מקיש ככה, סתם, אני לא רואה, כן? מה שיוצא, יוצא. הנה, כמה חסר לנו עוד אחד. אופה. מעולה, בוא נגיד לכל הצופים, 4-5. זה מה שיצא לנו? 2-5, כן? נכון? 3-5-5. 3-5-5. ועכשיו? נעשה פלוס. פלוס? עוד איזה 7 ספרות. 5-2-4-8-9-1-3. 3? עוד פלוס. עכשיו אני רוצה, תקשיב, גיל. אוקיי. שממש לא תראה, תהפוך את הפלאפון ותקיש פה כמה ספרות. אבל אז אני אולי אפצה, נצא מהזה, אוקיי, אוקיי. הנה. אוקיי, סתם אני מקיש, אני לא רואה, אני לא ממש יודע מה זה, אני עושה פה ככה, אני רואה שם, רק כדי שלא, או. תגיד לכולם, יותר. מה קיבלנו? אוקיי. חמש? לעשות שווה או לא? רגע, חמש? חמש, חמש, שש, שבע. חמש, חמש. שש, שבע. 2-1-5. 2-1-5, תעשה שווה, שנראה שכולנו הגענו לאותה תוצאה. שווה. 15-3-4-1. 15,341. פלוס פעם אחרונה, פלוס פעם אחרונה, גיל. כן. שוב, איזה שבע ספרות. אוי ואבוי. כן. מה, תגיד לנו מה? סיבכת אותנו פה. 4-5. יצא לי יותר משבע ספרות. 4-5. 2-1-8-9-5-6-2. 5-6-2. זה יותר. בסדר? כן. הגענו ל-467-531-0-45. נכון. תעשה פחות. פחות, וואו. עכשיו אני מקיש פה כמה ספרות, בסדר? אין לי מושג מה אני מקיש אפילו. אוקיי. לי יצא 254, תקישו. ומה אני צריך לעשות? להקיש את זה? תקשה פחות, 254. 425. 425. 480. 480. שווה? שווה. שווה. כמה קיבלת? 213,105,565. עכשיו גם הצופים בבית עשו את זה, והם אמורים היו להגיע לתוצאה.
עכשיו, מה הסיכוי שידעתי מראש בדיוק לאן לכוון אותך, איזה מספרים אין ככה? סיכוי, אין סיכוי, תסתכל. גם התפלק לי פה השתיים. אז בזה... תסתכל, לפני שהגעתי, לקחתי כאן וכתבתי... אז רגע, אל תפתח, אל תפתח. נשאיר אתכם במתח הצופים בבית, אנחנו מיד אחרי הפרסומות נפתח ונדע האם כבוד המנטליסט אסף הצליח לפגוע בספרות שחישבנו כאן. תהיו איתנו, יהיה ממש מפתיע. שחזרתם אלינו. אנחנו כאן עם אסף סלומון המנטליסט. היינו באמצע קסם, בשיא המתח. בעיצומו. ואי אפשר לעשות מתח ככה סתם בלי... מה קורה אסף? זה קסם בלי הקסם שירה אליצור בעצמה. אני קסם. שאת באת מטעם הוועדה הבודקת לראות שהקסם קשר. אני רוצה לראות שאתם לא מרמים. בדיוק, בדיוק. בוא נראה. אז רגע, אז הגענו פה למספר שגם הצופים בבית... נכון, קודם נזכיר רק הצופים חשבו, היו פה הרבה מספרים, הגענו ל-213,105,565. אני הבאתי את זה, הכינותי מראש. נכון, לא כתבת כלום בזמן הפרסומות, אנחנו יודעים, קשרנו אותך לשולחן. אתה יכול להקריא ספרה אחרי ספרה, מה שיצא? וואו, וואו. תקריא, תקריא, תקריא מה יצא לך ספרה. מה יצא לי? 2, כן. 1, כן. 3, 1, 0, 5, 5, 6, 5. יש עוד משהו? מה זה 5, 6, 5 זה? רגע, רגע, עכשיו אתה תהפוך, תעשה לי. רגע, רגע, רגע. כאילו, יש פה טעות? 5, 5, 0. מה? 5-5? שש, ככה, אוקיי, נכון, צדק. 5-5, רגע, זה המספר שקיבלת. זה המספר שקיבלתי, לא יאמן. אבל גיל, אתה לא סתם בחרת את המספרים האלו. אני רואה כבר מה מסתתן. אני תמיד חושב הפוך, כי אם אני הופך את זה, כתוב כאן ססובר. יאו, לא יאמן, יא תותח. כל הכבוד. ואת התרגיל הזה אף פעם לא עשיתי לפני כן, כל כך הרבה. וואו, כל הכבוד לך. באמת, תשמע, אני מסתכל רגע לראות אם זה משתנה, אם זה... מתנער, לא. ואין כלום מתחת. זה עדיין נשאר ססובר, יאו, איזה כיף. אשריך. שירה, מה? לא, אני רוצה רגע שאסף ינחש על מה הפינה. אני, מה, שתן פה עבודה. אני אתן לך רמז. לא, לא, אל תיתן לי, אל תיתן לי, אל תיתן לי. לדעתי זה קשור לגלשנים ככה, שאפשר אפילו להתאמן בבית. שד, אלוף. אני אגיד לך מה, לא ממש חוכמה, אסף, ראית את זה, כאילו בוא, מה אתה עכשיו? תקשיב, יופי, מה אתה... לא, אני חייב לעצור אתכם, בדרך כלל הרבה אנשים ככה מפקפקים, אבל תקשיבי, הכינותי מראש... כן. מעטפה. די, נו. בתוך המעטפה, לא, לא, תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. די, לא מאמין לך. בתוך המעטפה, אני כתבתי פה פתק, במיוחד בשביל המקרים האלו, הייתה לי תחושה שתזלזלו ביכולות שלי, ולכן כתבתי את זה גם כאן. הפינה תהיה קשורה לבלנס בורד, גלשנים לאימון על רצפה. לא יאמן, לא ראינו דבר כזה, כל הכבוד, אסף. שיחקת אותה, וואלה, שיחקת אותה. ולא תיאמתם את זה קודם. לא תיאמנו את זה קודם. יפה. גיל, אתה גולש? אני משתדל. כן? אז אני אגיד לך... לא טוב כמוך, אבל... לא, בוא. אני לפני כמה שנים הייתי באוסטרליה, ואמרתי לעצמי, זהו, אני... חייבת ללמוד לגלוש. עכשיו, גדלתי בהרצליה, ההורים שלי שלחו אותי לחוג בלט. כשהיו יכולים לשלוח אותי לחוג גלישה, שנים אחרי החלטתי שאני הולכת ללמוד לגלוש. אבל מה הדבר הכי קשה לגולשים מתחילים? זה לקום בחורף, לצאת מהפוך וללכת לים. עם החליפה זה קשה. גם עם החליפה עדיין קשה. אז TNY, Balance Board, פתרו לנו את הבעיה. הם יצרו לנו בורד, Balance Board, שאתה יכול ללמוד בעצם, אתה סוג של גולש בבית, לא באינטרנט. אתה גולש בבית, אתה עושה את כל התנועות, זה טוב לאיזון, לקורדינציה, לריכוז. כל ענפי הספורט משתמשים בזה, מיוגה לפיזיותרפיה וכמובן, כמובן לגלישה. עובד על השרירים, לנו... אנחנו כבר רואים אנשים, זה הם עושים בים, אבל בוא נראה, אפשר בבית, זה גם באולפן. אז זהו, הבאתי לנו שני בורדים. יאללה. בורד אחד הוא קצת יותר קל, זה הבורד שלי, קוראים לזה לונג בורד, והמטרה עוד פעם זה באמת, תקשיבו, זה הספורט היחיד שאני עושה, לחזק את כל שרירי הבטן, הגוף, ולאזן את עצמנו. את עם הלונג בורד שלך, ויש לנו גם את זה. ולגיל נתתי משהו יותר מאתגר, זה עם הגליל. כן. וגם עוד פעם, נותן תחושת סורף. אגב, אל תדאג, זה טכניקה מיוחדת, הגליל הזה, אתה לא יכול לעוף. תזמינו את הפרמדיק. אני קרוב מדי לשולחן, אבל בוא נעשה את זה. שחרר, שחרר ידיים, שחרר ידיים. הנה, אבל לא, אני, רגע, אני קרוב, רק שנייה אחת, בוא נזיז את השולחן טיפה. שנייה, תיקון, הנה, אופ, אנחנו פה. למה הבאנו את הסף? אוקיי, רגע, בודקים. נו, לא. הנה. שנינו מאוזנים.
יפה! תודה שהייתם איתנו כאן בלילה טוב מאוד. מיד אחרינו תהיה עדן הראל עם דברים שטרם ראיתם. אנחנו פה נמשיך לגלוש אל מחוץ לאולפן. אבל מחר יהיה פה דניס צ'רקו, ויהיו פה מלא הפתעות, ובעיקר יהיה טוב מאוד. גם אתם תשתדלו, כשאתם טובים, להיות אפילו טובים מאוד. לילה טוב מאוד מאיתנו. אוקיי, יוסף במצרים, צופנת פענח, מרשים את כל המצרים, נהיה משנה למלך. מה הוא עושה שם? והנה נפגשים אחיו אמו. וואו, איזו התרגשות. יוסף מקסים גם אותם, הם מתאחדים. ואנחנו נעשה את זה פה באולפן בקסם, אוקיי. יוסף, האס של מצרים, תבחר קלף. זה הקלף? יפה, וואו, תותח על. קלה קלות כל הקסמים האלה, שטויית.